בשם השם נעשה ונצליח, הגענו לסרטון האחרון בנושא טרנזיסטור. בסרטון הזה אנחנו נפתור תרגילי בגרות. יש לנו פה איזה 8 תרגילי בגרות. מכיוון שהסרטון הזה הוא ארוך, אז בתיאור של הסרטון אני אשים שם את הזמנים של כל תרגיל ותרגיל, אם תרצו לעבור מתרגיל אחד לתרגיל אחר. אז נתחיל קודם כל בנוסחאון. הכנתי פה נוסחאון, כדאי שתעתיקו אותו, לכם אותו המבחן. והנוסחאון מחולק לכמה חלקים. החלק הראשון זה החלק שעוסק ב-DC. אז דבר ראשון, יש לנו בירוק את הנוסחאות הבסיסיות, ומה שבאפור זה הנוסחאות שנגזרות מהן, על ידי שינויי נוסחה והצבות. אז כדאי שיהיה לכם גם את זה וגם את זה. לאחר מכן יש לנו את המשוואות הימניות של הטרנזיסטור, כאשר כל מה שקשור לנגד הראי מסומן באדום. אז אם יש לנו בנגד, בתרגיל, יש לנו נגד הראי, אז אנחנו נוסיף את מה שמופיע באדום. אם אין נגד הראי, אז פשוט לא נרשום אותם. את המשוואות של הצד השמאלי. גם פה סימנתי באדום את מה שמכיל את הנגד הראי. בנוסף יש לנו פה עוד שתי משוואות, עוד שתי נוסחאות שעוסקות בטרנזיסטור עם שתי נגדים בבסיס, וזה השני תרגילים הראשונים שאנחנו נפתור. בנוסף יש לנו את הנוסחה של קו העבודה, כל נקודה בגרף מה היא מתארת, ואת הנוסחאות של AC שזה למעשה ההגבר, נוסחת ההגבר, שגם בה מופיע הנגד הראי באדום, ומעגל התמורה, גם כן אומנם יש פה נגד הראי, אבל לפעמים אנחנו נצייר את המעגל תמורה ללא הנגד הראי, כמו שאנחנו ראינו ונראה בדוגמאות. בנוסחת ההגבר מופיע RCL, הכוונה RC מקביל ל-RL, וזה הנוסחה לחשב אותו, ואם חסר לנו את RL, אז נוכל להציב את זה בנוסחה הזאת, ולקבל את RL בצורה קלה. יש לנו גם כן את הנוסחאות של הטרנזיסטור במיתוג, שהוא בקיטעון, ויש את הנוסחה שכאשר הטרנזיסטור ברוויה, ואם נידרש למצוא את ה-RB המקסימלי שיגרום לטרנזיסטור להיות ברוויה, אז נוכל קודם כל לחשב את ה-IC של רוויה, ואחר כך את ה-IB המינימלי לפי ה-IC, ועל ידי זה נוכל למצוא את ה-RB המקסימלי שבו הטרנזיסטור יהיה ברוויה. ותמיד לשים לב בתרגיל אם יש נגד הראי או אין נגד הראי, כי זה יכול לשנות את כל התשובה. אז יש לנו קודם כל שתי תרגילים עם שתי נגדים בבסיס, זה תרגיל 1 וזה תרגיל 2. יש לנו עוד שני תרגילים רגילים, פשוטים, אחד בלי נגד הראי, אחד עם נגד הראי שיש עליו קבל. יש לנו עוד שני תרגילים שקשורים לקו העבודה ונקודת העבודה. עוד שני תרגילים האחרונים, זה בעצם תרגילים שאנחנו מקבלים גרפים של V-in ו-V-out, או רק V-out, ואנחנו צריכים למצוא נתונים על ידי הגרפים והנתונים שיש בתרגיל. אז נתחיל בתרגיל הראשון. אז יש לנו פה טרנזיסטור, מעגל, עם שתי נגדים בבסיס. גם יש פה עוד איזה נגד שהוא מחובר ל-VS בטור. רוצים שנחשב את נקודת העבודה של הטרנזיסטור, נסרטט מעגל תמורה, ונחשב את ההגבר של המתח לעוד קטן, כלומר ל-VS. אז מכל הדף נוסחאות, השארתי פה את הנוסחאות הרלוונטיות לתרגיל. אז דבר ראשון, אנחנו לא יודעים לפתור מצב כזה שיש לנו שתי נגדים בבסיס, לכן אנחנו צריכים להמיר אותם לנגד אחד. אז הנוסחה אומרת, הנגד השקול שלהם זה פשוט R1 מקביל ל-R2. אז אם אנחנו נציב את הנתונים, אז נקבל שהנגד השקול, RB למעשה מעכשיו הוא 66.66 קילו. וה-VB שלנו כבר לא יהיה 15, כי עשינו פה שינוי במעגל, אז את ה-VB נוכל למצוא על ידי מחלק מתח, זה המתח בנקודה הזאת, שזה VCC כפול RB2 חלקי RB1 ועוד RB2, נציב את הנתונים, ו-VBB שלנו מעכשיו הוא 5 וולט. אז כאשר נצטרך להפעיל את המשוואות השמאליות,
אנחנו נשתמש ב-RB שהוא 66.6, וה-VCC זה מעכשיו יהיה VBB, אבל רק עבור הצד השמאלי. ונוכל לחשב את IB, זאת תהיה הנוסחה הרגילה של IB, אז כמובן שאת RE כפול בטא ועוד 1 אנחנו חייבים לקחת בחשבון, כי אנחנו עדיין ב-DC, ו-VCC פה הכוונה זה VBB, שמצאנו שהוא 5 וולט. נציב את כל הנתונים, ונקבל ש-IB שווה 46.65 מיקרואמפר. אחרי שאנחנו יודעים את IB, נוכל לחשב את IC. אנחנו יודעים ש-IC שווה בטא כפול AB, נציב את הנתונים, בטא נתון פה הוא 50, את IB מצאנו מקודם, ונקבל ש-IC שווה 2.33 מיליאמפר. עכשיו כדי לחשב את VCE, אז אנחנו נפעיל את המשוואה הימנית של הטרנזיסטור, נציב את כל הנתונים שחישבנו, אבל פה עכשיו VCC הוא 15 וולט, כי אנחנו בצד הימני. אז נציב את כל הנתונים, כמובן שאני לא כותב ב-IC מילי ולא ב-RC קילו, את RE שיניתי אותו לחצי קילו, אז כדי לא לכתוב קילו במשוואה ולא מילי. אז נציב את הנתונים וקיבלנו ש-VCE שווה 6.827. לסיכום, נקודת העבודה של הטרנזיסטור היא IB שווה 46.65 מיקרו, IC שווה 2.33 מילי, ו-VCE שווה 6.827 וולט. נעבור לסעיף של מעגל תמורה. אז במעגל תמורה, דבר ראשון, אנחנו מציירים את הציור הזה. זה נקודת ההתחלה שלנו. ועכשיו אנחנו צריכים להסתכל בכל נקודה ונקודה בטרנזיסטור, מה מחובר אליו. אז נתחיל בנקודה B. בבסיס של הטרנזיסטור, יש לנו מצד אחד את R1, יש לנו גם את R2, ויש לנו את VS שמחובר בטור ל-RS. כמובן, האמיטר לא מחובר לכלום, האמיטר מחובר ישירות לאדמה כי יש קבל, אז אין לנו גד אמיטר, ובבסיס אנחנו נשים את RB1, RB2, את RS ואת V. כמובן שחייב לכתוב פה את הערכים שלהם, פה 100, פה זה 100 קילו, ופה זה 200 קילו, ו-HIE כמו שהוא נתון בשאלה. נעבור לקולקטור, הקולקטור מחובר ל-RC ול-RL, שזה 3 קילו ו-10 קילו, נציב RC פה נרשום 3 קילו ופה 10 קילו, ולמעשה ציירנו את מעגל התנועה. כדי לחשב את ההגבר של הטרנזיסטור, אז יש לנו את הנוסחה של חישוב ההגבר, אבל לפני כן אנחנו קודם כל הולכים לטפל ב-RC מקביל ל-RL. אז RCL זה RC מקביל ל-RL, נציב את הנתונים, נקבל ש-RC שווה 2.3 קילו. עכשיו נוכל ללכת לנוסחה של AV, כמובן שהשמטנו מהמכנה את RE, כי יהיה לנו פה RE, אפילו שמצויר במעגל RE, מכיוון שיש עליו קבל, אז אמרנו שהקבל מבטל אותו, לכן הוא גם לא מצויר במעגל התמורה, וגם לא יופיע בנוסחת ההגבר. אז נציב את הנתונים לפי הנתונים שבשאלה, ונקבל שההגבר מינוס 57.5. נעבור לתרגיל 2. בתרגיל 2 אותו דבר כמו התרגיל הקודם. אז נתחיל דבר ראשון בסעיף א'. אז גם פה המשוואות הרלוונטיות, זה מה שאנחנו נשתמש בהם בתרגיל הזה, ונעבור לסעיף א'. חשב את נקודת העבודה של הטרנזיסטור. אז כמובן גם פה אנחנו קודם כל צריכים דבר ראשון לצמצם את שתי הנגדים האלה ולחשב את המתח VBB החדש. אז אנחנו יודעים שזה R1 מקביל ל-R2, נציב את הנתונים, נקבל 6.66 קילו, את VBB נחשב אותו לפי הנוסחה של המחלק מתח, נציב את הנתונים ונקבל ש-VBB שווה 4 וולט. אחרי שיש לנו את VBB ו-RBB, נוכל, כדי למצוא את IB, נפעיל את המשוואה השמאלית של הטרנזיסטור, ופה אנחנו רואים שב-RE יש לנו קילו ועוד חצי קילו, כלומר סך הכל 1.5 קילו. לכן הצבנו ב-RE 1.5 קילו, הצבנו את הנתונים שמצאנו מקודם עבור VCC, שפה זה יהיה VBB, שזה 4 וולט, הצבנו את RB, שזה RBB, שהוא 6.66, וקיבלנו ש-IB שווה 39.68 מיקרואמפר. עכשיו נוכל לחשב את ה-IC על ידי בטא כפול IB, נציב את הנתונים, ונקבל ש-IC שווה 1.98 מיליאמפר. עכשיו, כדי לחשב את VC, נפעיל את המשוואה הימנית של הטרנזיסטור, נציב את הנתונים, כמובן גם פה לא כתבנו לא מילי ולא קילו, גם פה אין מילי וגם פה אין קילו, ונקבל ש-VC שווה 3.03 וולט. עד כאן נקודת העבודה של הטרנזיסטור.
נעבור לסעיף ב', שזה ההגבר במעגל תמורה. אותו דבר, גם כן פה אנחנו מציירים דבר ראשון את הצורה הכללית של מעגל התמורה, ועכשיו מתחילים להכניס את הנתונים. אז כמובן בבסיס יש לנו את RB1 ו-RB2, יש לנו את VS, אז הכנסנו את שלושתם פה, הפעם אין נגד ב-VS. לגבי RE, אם אנחנו נשים לב, יש לנו פה שתי נגדים ב-RE, אחד מהם עם קבל ואחד בלי קבל. זה שעם קבל מתבטל, וזה שבלי קבל נשאר. אז אנחנו נשאר רק עם R4 שהוא חצי קילו. וב-VC, בנקודה C, יש לנו את RC ו-RL, וכמו שראינו פה נשארנו רק עם R4. אז לכן בתרגיל אנחנו נכתוב ב-R1 20 קילו, ב-R2 נכתוב את ה-10 קילו, ב-R4 זה חצי קילו, RC זה ה-3 קילו, שזה ה-R3 מופיע פה, ו-RL הוא 5 קילו. הרי שיש לנו את כל הנתונים, כדי לחשב את ההגבר, דבר ראשון נחשב את RCL. אז אמרנו ש-RCL זה RC מקביל ל-RL, נציב את הנתונים, ונקבל ש-RCL שווה 1.875 קילו. בנוסחה פה אני לא מציב קילו, כדי שיהיה יותר קל לפתור את זה, בסוף אנחנו מוסיפים את הקילו. הרי שיש לנו את RCL, נלך למשוואה של ההגבר, נציב את הנתונים, כאשר RE עכשיו הוא יהיה רק חצי קילו. כי R4 הוא חצי קילו. נציב את הנתונים ונקבל שההגבר הוא מינוס 3.53 בלי יחידות. נעבור לתרגיל 3. תרגיל 3, אז יש לנו מעגל רגיל, רוצים שנחשב את נקודת העבודה, נחשב את ההגבר של המעגל, ונחשב את המתח במוצא המעגל ובנקודה A. כאשר V נתון לנו פה. אז בסעיף ג' אנחנו בעצם נבדוק שיש הבדל, נראה שיש הבדל בין V-out ל-VA. VA זאת הנקודה הזאת, ו-V-out זאת המתח במוצא המעגל. נתחיל מנקודת העבודה של הטרנזיסטור, אז אנחנו יכולים כבר לחשב את IB, כמובן אלו הנוסחאות שאנחנו נשתמש בהן, ונתחיל מ-IB. נפעיל את המשוואה השמאלית של הטרנזיסטור כדי למצוא את IB. יש לנו פה כמובן RE, נציב את הנתונים, כמו שמופיע לפי הנתונים שבטא שווה 50, RE שווה חצי קילו, RB שווה 100 קילו, ו-VCC שווה 15 וולט, ונקבל ש-IB שווה 114 מיקרואמפר. עכשיו נוכל למצוא את IC, נציב את הנתונים, ונקבל ש-IC שווה 5.7 מיליאמפר. עכשיו נוכל לחשב את VCE, על ידי המשוואה הימנית של הטרנזיסטור, נציב את כל הנתונים, ונקבל ש-VCE שווה 6.393 וולט. רוצים שנחשב את הגבר המתח של המעגל לאות קטן. אז נרשום את הדבר הראשון, נחשב את RC מקביל ל-RL, נציב את הנתונים ונקבל ש-RCL שווה 0.66 קילו. עכשיו נוכל להפעיל את המשוואה של ההגברה, ופה כמובן במכנה אין לנו את RE, כי RE יש עליו קבל. נציב את הנתונים ונקבל שההגבר הוא מינוס 33. בשאלה ג' רוצים שנחשב את מתח המוצא מעגל של V-out, וגם את המתח בנקודה A. ההבדל בין, אם אני מודד את המתח בנקודה A, או שאני מודד את המתח בנקודה V-out, זה שביניהם יש קבל. כאשר אמדוד את המתח בנקודה A, אז למעשה אנחנו מודדים פה שני מתחים. אנחנו מודדים גם את VS שהוא עבר הגברה, שזה P מינוס 33, ובנוסף יש לנו גם את VC, הנקודה הזאת נקראת C, אז גם פה יש מתח. אז למעשה יש לנו פה גם AC וגם DC. אפילו בנקודה V-out, יש לנו רק את ה-AC, רק את הסינוס, בלי ה-VC שיש פה. בגלל שה-VC הוא מתח ישר, הוא לא עובר דרך הקבל. ובשבילו עבור DC זה נתק. רק AC עובר דרך הקבל. אז לסיכום, בנקודה A יש לנו גם DC וגם AC. ובנקודה V-out יש לנו אך ורק AC. אז אנחנו יודעים ש-V-out זה V-in כפול A. כלומר, המתח שנכנס, V-in, שהוא נתון פה 2 מילים של סינוס, כפול ההגבר שזה ראינו מקודם שזה מינוס 33. אז נציב את הנתונים ונקבל ש-V-out, אם נבוא למדוד את המתח ב-V-out, נקבל סינוס שהוא
מינוס 66 מילי. אבל אם אנחנו רוצים לחשב את המתח בנקודה A, אז זה VIN כפול AV, מה שחשבנו מקודם, ועוד VC. אז כדי לחשב את המתח בנקודה C, אנחנו צריכים בעצם לקחת את ה-15, להוריד ממנו את המתח שלקח הנגד, שזה VRC, מה שישאר לנו זה VC. לכן VC שווה VCC, המתח הראשי, פחות IC כפול RC, שזה מה שהנגד לקח. נציב את הנתונים ונקבל שהמתח בנקודה VC הוא 9.3 וולט. עכשיו נוכל לצרף אותו ל-Vout שמצאנו מקודם, אז זה החלק של ה-AC, וזה החלק של ה-DC. אז לסיכום, נכנס פה במעגל הזה 2 מילי, סינוס בגובה של 2 מילי, הוגבר פי מינוס 33, וכשהגענו לפה, קיבלנו את ה-VIN הזה מוגבר פי מינוס 33, ועוד המתח בנקודה C. לכן קיבלנו את VA שווה מינוס 66 מילי סינוס, כפול ועוד 9.3 וולט. אבל כשרצינו לראות מה המתח בנקודה Vout, ה-9.3 הוא חסום, הוא לא יכול לעבור דרך הקבל של C3, כי עבורו זה נתק. לכן נשארנו רק עם מינוס 66 מילי של סינוס. תרגיל 4. בתרגיל הזה רוצים שנחשב את IC, את RB ואת RC, ואת ההגבר, המתח של המעגל. אז אלו המשוואות שאנחנו נשתמש בהן לצורך התרגיל הזה. ונתחיל מסעיף א', לחשב את IC. אז אנחנו רואים שבתרגיל הזה נתון לנו את IE. אז אנחנו יודעים בדף נוסחאות מופיע לנו ש-IE שווה IC כפול בטא ועוד 1 חלקי בטא. אם אנחנו נעשה שינוי נוסחה, להחליף ביניהם אגפים, אז אנחנו נקבל ש-IC שווה IE כפול בטא חלקי בטא ועוד 1. ובטא נתון לנו 50, נציב את הנתונים, 2 מילי ב-IE, בטא הוא 50, נקבל ש-IC שווה 1.96 מילי אמפר. סעיף ב', נחשב את RB ואת RC. כדי לחשב את RB אנחנו חייבים קודם כל לדעת את IB. אז אם אנחנו רוצים לדעת את IB, אנחנו יודעים הרי את IC. אז אנחנו יודעים ש-IC שווה בטא כפול IB, וממילא IB שווה IC חלקי בטא. נציב את הנתונים ונקבל ש-IB שווה 39.2 מיקרו-אמפר. עכשיו נוכל ללכת למשוואה של RB, להציב את הנתונים. כמובן שבמעגל הזה אין לנו נגד RE, אז לכן כל החלק של RE יתבטל, ואנחנו נשאר ש-RB שווה 288.2 קילו אום. כדי לחשב את RC, אז אנחנו נפעיל את המשוואה הימנית. כמובן, גם פה אין לנו נגד באמיטר, אז כל החלק הזה מתבטל. אז מה שנשאר לנו זה להציב את 12 פחות VCE. VCE נתון פה שהוא 6, אז לכן הצבנו פה 6, לחלק ל-IC שמצאנו אותו בסעיף הקודם, ונקבל ש-RC שווה 3 קילו. סעיף ג', רוצים שנחשב את ההגבר המתח של המעגל. אז יש לנו RC ו-RL, אז אנחנו רוצים קודם כל לחשב את ה-RCL, את השקול שלהם. אנחנו יודעים ש-RCL זה מכפלתם חלקי סכומם, כי הם נחשבים במקביל. נציב את הנתונים ונקבל ש-RCL שווה 1.2 קילו אום. עכשיו נוכל ללכת למשוואה, כמובן שגם פה אין לנו RE, כי לא קיים פה RE. נציב את הנתונים, נקבל ההגבר שווה מינוס 40. תרגיל 5. אז בתרגיל הזה אנחנו בעצם מקבלים גרף של קו העבודה, ודרך הגרף אנחנו רוצים לשאוב כמה שיותר נתונים. אז נתחיל מסעיף א'. אז כמובן אלו הנוסחאות שאנחנו נשתמש בהן, כולל הנוסחה של קו העבודה. אז נתחיל מסעיף א', למצוא את בטא לפי הגרף. האמת היא שאת בטא אפשר למצוא בארבע אפשרויות. אנחנו יודעים שבטא זה IC חלקי IB. עכשיו, אם נסתכל בנקודה הזאת, אנחנו רואים ש-IB שווה 30 מיקרו, ו-IC שווה 3 מילי. אז נוכל להציב את זה בנוסחה ולמצוא את בטא. אפשר גם כן לפי הנקודה הזאת, שפה אנחנו רואים ש-IB שווה 40 מיקרו, ו-IC שווה 4 מילי. אפשר גם לפי IB של 20, אפשר גם כן לפי IB של 10 מיקרו. אז אנחנו יודעים ש-IC שווה בטא כפול IB, נעביר אגף, בטא שווה IC חלקי IB. אז ניקח לדוגמה את הנקודה של ה-20 מיקרו. בנקודה של ה-20 מיקרו, IB שווה 20 מיקרו, ו-IC שווה 2 מילי. אז נציב פה 2 מילי לחלק ל-20 מיקרו, ונקבל שבטא
שווה 100. סעיף ב' רוצים שנחשב את RC. אז אנחנו נראה שני דרכים איך אפשר למצוא פה את RC. אז אם אנחנו זוכרים, בדף נוסחאות יש לנו את קו העבודה, אנחנו יודעים ש-RC מתחבא פה. שהנקודה הזאת זה VCC חלקי RC ועוד RE, במקרה אצלנו בתרגיל אין RE, אז זה פשוט VCC חלקי RC. אז נוכל אם ככה, להגיד ש-4 מילי שווה VCC חלקי RC. עכשיו את VCC ראינו שהוא שווה 12, וגם רואים אותו פה שהוא 12. אז אם נרצה לחלץ מפה את RC, פשוט נכתוב VCC חלקי 4 מילי. נציב את הנתונים ונקבל ש-RC שווה 3 קילו. זאת אפשרות אחת. אפשרות שנייה, נניח לדוגמה ניקח את הנקודה הזאת. בנקודה הזאת אנחנו רואים ש-VCE שווה 6 וולט, ו-IC שווה 2 מילי, ו-IB שווה 20 מיקרו. אז אם אנחנו נרצה לחשב את ה-RC, נוכל להפעיל את המשוואה הימנית, ולהציב את הנתונים, כי אנחנו יודעים ש-VCC שווה 12, VCE פה שווה 6, ו-IC שווה 2 מילי. כמובן שכל החלק הזה של ה-RE בכלל מתבטל, כי אין פה RE במעגל. אז נציב את VCC פחות VCE לחלק ל-IC, וגם כן נקבל 3 קילו. כן, זה גם יכול להיות דרך הנקודה הזאת, גם דרך הנקודה של ה-10, זה לא משנה. חשב את RB כדי לקבל 9 וולט. אז 9 וולט נמצא פה, בין 8 ל-10. זה מתאים לנקודה הזאת. בנקודה הזאת אפשר לראות ש-IB שווה 10 מיקרו. אז אם IB שווה 10 מיקרו, נוכל לחשב את RB. על ידי הנוסחה השמאלית של הטרנזיסטור, כמובן שכל החלק של ה-RE מתבטל, אז נציב את הנתונים, ונקבל ש-RB שווה 1.13 מגה. כן? כמו שאתם יודעים, מגה זה פי 1000 מקילו, זה מיליון. אז מצאנו את RB. שואלים, עבור IB שווה 40 מיקרו, נניח שזורם פה 40 מיקרו, האם הטרנזיסטור יהיה ברוויה וצריך להוכיח. אוקיי, אז בואו נניח ש-IB שווה 40 מיקרו, אז בגרף ראינו שעבור IB שווה 40 מיקרו, IC היה שווה 4 מילי. או בקיצור, אפשר גם כן לחשב את זה לפי IC שווה בטא כפול IB, להציב, לפי הבטא שמצאנו בסעיף א', ו-IC שווה 4 מילי. עכשיו נוכל לחשב את VCE לפי המשוואה הימנית של הטרנזיסטור. אז נציב את הנתונים, ונקבל ש-VCE שווה 0 וולט. וכמו שאמרנו, הנוסחה של לזהות עם טרנזיסטור ברוויה, כאשר VCE קטן שווה מ-VCE סאט. רואים ש-VCE סאט ברוויה זה 0.2, ויצא לנו 0. אז זה אומר שה-VCE שלנו קטן מ-0.2, אז הוא ברוויה. זו ההוכחה. חשב את ההגבר, אז כמובן גם כן פה אנחנו דבר ראשון נחשב את RC מקביל ל-RL, נציב את הנתונים כי מצאנו ש-RC שווה 3 קילו, ונקבל ש-RCL שווה 2 קילו. עכשיו נוכל להציב את זה בנוסחה של ההגברה, ונקבל שההגבר שווה מינוס 50. תרגיל 6. רוצים שנמצא את VCC מהגרף, למצוא את IC, IB, RC לפי הנקודה Q, כמובן שהנקודה Q זה רק IC ו-IB, ואת RC אנחנו נמצא לפי הגרף, למצוא את RB ואת RL. ופה נתון שההגבר הוא מינוס 200, אז כמובן אנחנו נשתמש קודם כל בנוסחאות האלה, ונתחיל בסעיף א', אז למצוא את VCC זה הכי פשוט, כי VCC מתחבא פה. אנחנו רואים פה בדף נוסחאות ש-VCC מתחבא פה בפינה הזאת, אז לכן VCC שווה 12. עכשיו, כדי למצוא את IC, לפי הגרף, אנחנו לא יכולים לראות את IC, כי לא רשום נתונים פה, אין לנו פה שום דבר. אז אולי נתחיל ב-RC קודם כל. אז אנחנו יודעים ש-RC מתחבא פה בנקודה הזאת, כמו שראינו כבר מקודם. אז נוכל לכתוב ש-4 מילי זה VCC חלקי RC, והנה VCC הוא 12, נעביר אגף, ונקבל ש-RC שווה 3 קילו. אז עכשיו אנחנו יודעים את RC, יודעים רק את VCC, וחסר לנו את IC ו-IB. עכשיו אנחנו רואים פה שבנקודה Q, ה-VCE שווה 3. אז יש לנו את כל הנתונים, ועכשיו נוכל למצוא את IC. לפי הנוסחה ש-IC שווה VCC פחות VCE, חלקי RC ועוד, כמובן שזה מיותר.
אז נציב VCC שווה 12, VCE שווה 3, כמו שאנחנו רואים פה, ו-RC מצאנו אותו מקודם שהוא 3 קילו. אז IC שווה 3 מילי. מה שנשאר לנו עכשיו זה לחלק בבטא ולמצוא את IB. אז אם IC שווה בטא כפול IB, אז IB שווה IC חלקי בטא, נציב את הנתונים, נקבל ש-IB שווה 30 מיקרו. עכשיו אפשר למצוא את RB לפי הנוסחה השמאלית של הטרנזיסטור. נציב את הנתונים הרלוונטיים, כמובן שגם פה אין RE. את IB מצאנו מקודם, VCC גם כן אנחנו יודעים שהוא 12, ונקבל RB שווה 376 קילו. נחשב את הראל. את הראל, כדי לחשב אותו אנחנו נצטרך להיעזר בהגבר. אז הנוסחה של ההגבר בצורה כללית, אם נגד RE נראית ככה, אז בואו קודם כל נוציא מפה את RE, שלא יבלבל אותנו, ונעשה העברת אגפים. רוצה להישאר רק עם RCL. אז אם נעשה העברת אגפים, אז נקבל, זה הנוסחה של RCL. אז זהו, נשאר לנו רק להציב את הנתונים ולמצוא את RCL. אז הצבנו את הנתונים לפי ה-AV שווה מינוס 200, ונקבל ש-RCL שווה 2 קילו. אנחנו יודעים שפה יש 3 קילו, ו-RL לא ידוע, אבל בסוף RCL צריך להיות שווה 2 קילו. אז גם פה הכנו, בגדול אפשר פשוט להציב פה X, ו-RL לעשות את ה-3 כפול X, לחלק ל-3 ועוד X, ואז למצוא את X, וזה בעצם RL. אבל פה יש לכם פה נוסחה שבקלות אפשר למצוא את זה, פשוט להציב את הנתונים, RCL שווה 2 קילו, RC אמרנו 3 קילו, נציב פה את כל הנתונים, ונקבל ש-RL שווה 6 קילו. לא חשוב הדרך, העיקר למצוא את זה, ולהראות איך הגעתם ל-6 קילו. תרגיל 7. בתרגיל הזה בעצם אנחנו הולכים להיעזר גם כן בגרף, אבל הפעם הגרף הוא עוד כניסה שנכנס לטרנזיסטור, ועוד יציאה שיוצא מהטרנזיסטור. דרך הגרף הזה אנחנו נצטרך למצוא את כל הנתונים החסרים. אז בשאלה הראשונה רוצים שנסתכל על הגרף, ונבטא את מתח המוצא והכניסה על ידי פונקציית סינוס כולל התדר. אוקיי? אנחנו צריכים להסתכל פה בגרף ולבטא אותם בצורה של סינוס, פונקציה. לאחר כך אנחנו צריכים, לפי הנתונים האלה, לחשב את ההגבר, לסרטט מעגל תמורה, למצוא את RC, חסר לנו פה, ולמצוא גם כן את נקודת העבודה. טוב, בדרך כלל השאלות מתחילות מנקודת העבודה, הפוך, אז בתרגיל הזה כבר רוצים שנתחיל מ-AC. אז אלו הנוסחאות שאנחנו נשתמש בהן. אולי קצת יותר נוסחאות שלא מופיעות בדף נוסחאות, שזה בצורה כללית. אז נתחיל לבטא את מתח המוצא והכניסה על ידי פונקציית סינוס. אז אם אנחנו נסתכל, בכלל מפה המוצא ומפה הכניסה, אנחנו נסתכל פה על המשקף תנודות, אנחנו נראה שיש לו צ'אנל 1 וצ'אנל 2. מצ'אנל 1, בעצם המשקף תנודות זה מכשיר שמודד מתח, ולא סתם מודד, אלא הוא גם כן מצייר את הסינוסים. אז הוא יודע למדוד שתי מקומות בו זמנית. אז לכן יש לו שני צ'אנלים, שני ערוצים. אז נסתכל על צ'אנל 1, נעקוב אחרי החוט של צ'אנל 1, ונראה שהוא בדיוק מודד את V-in. ואילו צ'אנל 2, אז הוא מודד את V-out. אז צ'אנל 1 זה V-in, אז גם פה בגרף, איפה שכתוב צ'אנל 1, זה בעצם המתח של V-in, זה הנמוך יותר. צ'אנל 2, ראינו שהוא מודד את V-out, אז גם פה בגרף נזכור שצ'אנל 2 זה V-out. עכשיו אנחנו בעצם, מה שאנחנו צריכים לעשות, לתרגם את הגרפים האלה לפונקציות. אז נתחיל קודם כל מהתדר. אז בגדול רוצים שאנחנו נכתוב את פונקציה בצורה של Vmax, מה המקסימום של האות הזאת, ומה התדר שלה. ואז נכתוב פה 2 פאי FT, ש-F זה התדר. זה הכוונה בצורה של פונקציית סינוס. אז נתחיל מהתדר. אז אנחנו רואים שהאות מתחיל מפה, מהנקודה הזאת, ומסתיים פה. אם אנחנו נספור, אנחנו נראה שיש פה סך הכל 8 קוביות. בנתונים כתוב שמצב הבורר, שזה 0.1 מיליסקנד לכל קובייה. אז אי אפשר לומר שכל הזמן מחזור של האותות האלה, הוא 8 קוביות של 0.1, כלומר אפשר לומר ש-T שווה 0.8 מיליסקנד. עכשיו נוכל לחשב את התדר לפי הנוסחה ש-F שווה 1 חלקי T, נציב את הנתונים ונקבל שהתדר של האות זה 1.25 קילו הרץ.
עכשיו נעבור ל-Vmax. אז נתחיל קודם כל באות הקטן, פה. אנחנו רואים קודם כל שהאות הקטן הזה הנמוך, הוא יורד רק קובייה אחת, וזה מתאים לצ'אנל אחד. צ'אנל אחד אומרים שכל קובייה היא 50 מילי וולט. אז נגיד שזה 1 כפול 50 מילי וולט, שזה אומר 50 מילי. אז האמפליטודה או ה-Vmax שלו הוא 50 מילי. עכשיו אנחנו מוסיפים את המינוס כי זה בירידה. כמו שאנחנו יודעים שסינוס שמתחיל בירידה, אז הוא פשוט מינוס. עכשיו נוכל לצרף את זה גם לתדר, ולכתוב את הצורה המושלמת של כל האות הזאת, של האות של Vin של צ'אנל 1. אז Vin שווה את מינוס 50 סינוס 2.5 קילו פאי T, כן, כי יצאנו 1.25 כפול 2 זה 2.5, ופאי זה 2.5 קילו פאי T, וכמובן שהכל ביחידות של מילי וולט, כי היחידות פה הן מילי. אם נסתכל על הגרף השני, הוא עולה 3 קוביות, וכתוב פה שכל קובייה היא 2 וולט. אז אפשר לראות שהוא עולה 3 כפול 2 זה 6. אז לכן נוכל לכתוב שזה 6 סינוס 2.5 קילו פאי T. וכמובן פה זה בלי מילי, זה פשוט וולט. אז הנה, אז אנחנו יכולים עכשיו להסתכל על הציורים האלה, ולבטא אותם בצורה של פונקציה של סינוס. אז יש לנו את V-out, ויש לנו את V-in. הכל מהגרף. אחרי שיש לנו את V-out ואת V-in, נוכל לחשב את ההגבר. אז אנחנו יודעים שההגדרה של הגבר זה AV שווה V-out חלקי V-in. אז בואו נציב אותם, יש לנו אותם. אז אפשר להציב רק את ה-6 ואת המינוס 50 מילי, פשוט הסינוס הזה זה אותו דבר, זה מצטמצם. 6 לחלק למינוס 50 מילי זה יוצא מינוס 120. אז הטרנזיסטור שלנו מגביר פי מינוס 120. מעגל תמורה, אז אפשר לראות שבטרנזיסטור הזה אין RE, גם אין RL, יש לנו רק RB ו-RC. אז יש לנו פה רק את RB, רק את RC, ולא יהיה פה את RL, וכמובן לא את RE. כמובן, חשוב וחובה לציין את הערכים של כל הנתונים שיש בתרגיל. כותב את RC. טוב, אז אנחנו כבר יודעים את ההגבר, אז אנחנו נשתמש בנוסחה של ההגבר. אז זאת היא הנוסחה הכללית של ההגבר. אין לנו פה RE, אז נצמצם את הנוסחה קצת יותר קלה. נעביר אגפים. אנחנו כבר מצאנו את AV, HIE נתון שהוא 1 קילו, HFE הוא 100. נתנו לנו רק להציב את הנתונים ולקבל ש-RC שווה 1.2 קילו. אז זה כמובן דרך ההגבר. זה חשוב לשים לב שלפעמים את RC אפשר למצוא אותו לא רק דרך המשוואה הימנית של הטרנזיסטור, אלא גם כן דרך נוסחת ההגבר. נקודת העבודה. אז נתחיל מ-IB, נציב את הנתונים, נקבל 96.5, כדי לקבל את IC נכפיל פי בטא, נקבל ש-IC 9.65 מילי, כדי לחשב את VCE, נשתמש בנוסחה הימנית, נציב את הנתונים, נקבל ש-VCE שווה 8.42 וולט. תרגיל 8. התרגיל הזה קצת ברמה יותר גבוהה ממה שאנחנו לומדים, אבל חשוב שלא... כדאי לדעת את התרגיל הזה. דבר ראשון, אז יש לנו פה גרף, אבל נשים לב שכתוב פה VC של T, זה המתח בנקודה C. אז פה אנחנו רואים לא סתם סינוס שהוא הפוך, מינוס כזה, כן, הוא מתחיל במינוס, אלא הוא גם כן מוגבה למעלה, וזה בדיוק מה שאמרנו שבנקודה C מעורבים פה שני מתחים. גם את הסינוס הזה שאנחנו רואים פה, וגם שהוא מוגבה, הוא כולל, יש לו איזה הגבהה. אז רוצים שנמצא את המתח בנקודה C לפי הגרף, ולחשב את IC, כמובן את VCE, IB ו-RB, לכתוב ביטוי שמתאר את V-out, ולחשב את ההגבר ואת הנגד RL. אז פה כמובן אנחנו נשתמש בנוסחאות האלה, ואולי קצת יותר מזה. דברים שאנחנו אמורים כבר להכיר. אז נתחיל מסעיף א', מצא את המתח בנקודה C. הנקודה C זה הנקודה הזאת. הגרף הזה, כל הגרף הזה הוא המתח בנקודה C. פה הכוונה למצוא את המתח הישר, חסר פה בשאלה את המתח הישר. אז אם היינו רוצים, אנחנו רואים שהסינוס הזה הוא מסתובב מסביב ל-8. אז אם כן,
אז VC הוא 8. עכשיו, אם לא היה רשום פה לדוגמה את המספר 8, הייתי יכול להגיד שזה 10 הגבוה ביותר, ועוד הנמוך ביותר, שזה 16 לחלק ל-2. בצורה כללית אנחנו מכירים איך לקחת סינוס כזה שהוא מרחף, ולמצוא מסביב למה הוא מרחף. זה פשוט הגבוה ועוד הנמוך חלקי 2. אז כדי למצוא את המתח בנקודה C, אנחנו רואים אותו בגרף, לא נמצא פה. אז VC שווה 8. עכשיו נוכל לחשב את IC. IC זה הזרם שזורם דרך הנגד ארצי, אז פשוט נפעיל את חוק אום. חוק אום אומר, אם יש לך נגד עם שני מתחים משני הכיוונים, אז תוכל לחשב את זה לפי הנוסחה IC שווה VCC, את המתח שיש פה, פחות המתח בנקודה C, VC, לחלק ל-RC. אז ראינו את VC, מצאנו אותו, קיבלנו ש-IC שווה 2 מיליאמפר. לחשב את VCE, אז אנחנו יודעים את IC, לחשב את VC זה פשוט להפעיל את הנוסחה הימנית. יש לנו את כל הנתונים, נציב אותם, כמובן פה בטא, לפעמים שינוי הוא 25, אז כתוב פה 26 חלקי 25, ו-VC שווה 2.8. אז אמנם VC שווה 8, אבל VCE שווה 2.8. אפשר כבר למצוא מפה את VE אם רוצים, אבל לא חשוב עכשיו. חשב את IB ואת RB. טוב, אז כדי למצוא את IB, אנחנו יודעים כבר את IC, ויש לנו את בטא, אז כן, נחלק את IC בבטא, נציב את הנתונים, ונקבל ש-IB שווה 80 מיקרו-אמפר, ועכשיו נוכל לחשב את RB. אז זו הנוסחה השמאלית של הטרנזיסטור, נציב את הנתונים, מה שמצאנו עד עכשיו, נקבל ש-RB שווה 76.25 קילו. פה כתוב רשום ביטוי המתאר את V-out של T. V-out, הגרף הזה זה לא V-out, כי V-out נמצא אחרי הקבל. אחרי הקבל, כלומר, כל הגרף הזה נוחת, הוא מסתובב מסביב לאפס, הוא מקבל נחיתה של 8, כי ה-8 הזה זה DC, הוא לא עובר דרך הקבל. אז אנחנו רוצים לכתוב אותו בצורה של Vmax, כפול סינוס 2 פאי FT, זה המטרה. אז נתחיל מהתדר, או נתחיל מה-Vmax. אז כדי למצוא את ה-Vmax של גרף כזה שמרחף, נותנים את הנקודה הגבוהה ביותר שלו, פחות הנקודה הנמוכה שלו, לחלק ל-2. אז יש לנו פה 10 פחות 6, חלקי 2. אז נקבל שזה 2. באמת רואים שהוא מתחיל מ-8, הוא יורד ל-6, או שהוא מטפס ל-10, אז ה-Vmax שלו הוא 2. לגבי התדר, אנחנו רואים שהוא מתחיל מפה, מסיים פה, סך הכל 0.8 מיליסקנד, אז יש לנו את T, הוא 0.8, נחלק ב-1 חלקי T, נקבל את התדר, נציב את כל הנתונים, וקיבלנו את V-out. כמובן שאנחנו לא שוכחים להוסיף פה את המינוס, כי הסינוס שלנו בירידה. עכשיו נוכל לחשב את ההגבר, כי אנחנו יודעים מה נכנס 80 מילי וולט של סינוס, ויצא מינוס 2. אז אנחנו יודעים שההגבר זה מה שיצא חלקי מה שנכנס, נציב את הנתונים שמצאנו בסעיף הקודם, ונקבל שהטרנזיסטור הזה מגביר פי מינוס 25. כדי לחשב למצוא את הנגד הראל, אז אנחנו יודעים שהוא מסתתר פה בהגבר. זאת היא הנוסחה של ההגבר, אבל כמובן שאנחנו נשפץ אותה כי אין לנו פה RE, כי יש עליו קבל. כשיש קבל על RE, אז בהגבר RE לא מופיע. אז ככה יראה הנוסחה. נעביר את RC על אגף, ויש לנו את כל הנתונים, כי מצאנו את AV מקודם, היינו מינוס 25, HIE נתון 1 קילו ו-HFE 25, אז נקבל ש-RCL שווה 1 קילו. עכשיו בגדול, אם RC שווה 2 קילו, והוא מקביל לנגד והתוצאה היא 1 קילו, אז כנראה שהוא דומה לו, הוא גם צריך להיות 2 קילו. אבל אפשר פשוט להציב בנוסחה של RL, להציב את הנתונים, ולקבל שזה שווה 2 קילו. כי 2 קילו מקביל ל-2 קילו נותן לנו 1 קילו. אז זהו, עד כאן תרגילי בגרות. עכשיו אני אציג לכם פה איזה 4 תרגילים שתוכלו לפתור לבד. אז זה התרגיל הראשון ולא פתרון. זה התרגיל השני. זה תרגיל שלישי.
זה התרגיל הרביעי, והגענו לסוף הנושא של טרנזיסטור. אז שיהיה לנו בהצלחה ובשורות טובות.